אז סוף סוף זה הגיע. פעם ראשונה אני מזמינה מלאבלי, ונראה מה יש לי פה. בואו נפריע לי בבקשה. יש לי פה בושם. קרם. אתה רוצה להריח? וואי, איזה ריח. וואו. איזה ריח מטורף. וואו, אמא לב ואבא לי. זה בול כמו מולקולה מספר 2. עד שפתחתי את הבוסם, וואו. ועוד לא פתחתי לי עד הסוף. טוב. זה רגע האמת. מלא. האמת שהייתי סקפטית, אבל זה ממש טוב. וחבר'ה, זה לא ממומן, אני באמת קונה את זה פעם ראשונה. איזה ריח טוב. וואו, מטורף.